הכדורסלן עמרי כספי עומד להתחיל בתחרות... פשע מלחמה. מה? פשע מלחמה. עמרי כספי, הוא הולך ל-NBA. הוא יראו את זה בטלוויזיה, ואז ייקח חשמל מעזה ולא יהיה להם אור וגז. ואז הם בלה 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 בלה, ואז שריגדי לידו, וככה הורגים ילדים פלסטינים. השופט ריצ'רד גולדסטון, יושב ראש ועדת האו"ם, לחקירת אירועי עזה, ערב טוב. פשע מלחמה. למה? כשאתה אומר ערב טוב, בלי לחשוב שהאוויר שאתה פולט מחמם את האטמוספירה, בגלל זה לעשות גשם שיורד בעזה, בגג רעפים, דליפות, בלה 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 בלה, ואז ייפול מלמטה, ואז שריגלי לידו, וככה הורגים ילדים פלסטינים. אלחנן, אתה חלאה. יש הרבה חלות. בדרך לכאן ראיתי משהו פשוט נורא. מה ראית? 2 בריונים התנפלו על בחורה וניסו לקחת לה את התיק. אוי ואבוי. רגע, עוד לא הגעתי לקטע המזעזע. אחד תפס אותה, השני הוציא סכין. לא נכון. רגע, עוד לא הגעתי לקטע הממש ממש מזעזע. ואז היא הוציאה גז מדמיע והשפריצה להם בפרצוף וברחה. גז מדמיע בפרצוף? אולי יש לבן אדם שעורה בעין, אולי יש לו ילדים, אולי יש לו דחורים והכל יצא בגלל זה, זה ברבריות. באמת, עכשיו שאני חושבת על זה, אז... ואז באה המשטרה, ולמי הרביצו? לבחורה? לא, לבריונים. לא נכון! 2 הבריונים המסכנים, שבחירוף נפש זרקו את עצמם לבד מול בחורה שלמה. די. אנחנו מיד נמשיך בריאיון. נעשה הפסקה קטנה לכמה ידיעות. רונית, את בסדר? כן, תמשיך. אוקיי. המחבל השוודי מוחמד מהדי רזלי נעצר בחשד שתכנן פיגועים. עורכי דינו מייקל כהן ואברהם בית הלוי אומרים, נגן עליו ככל יכולתנו, אחרי הכל, כולנו שוודים. זביגנייב בז'יז'ינסקי, שהיה יועצו של קרטר, הציע לאובמה ליירד בטילים את מטוסי חיל האוויר הישראלי אם יתקפו את איראן. אובמה בתגובה, אני המום מהדברים. לא ידעתי שיש לנו טילי נ"מ. אנו חוזרים כעת אל השופט גולדסטון. מר גולדסטון, היו מעשי טבח המוני בסין, צ'צ'ניה, בדארפור, ברואנדה. למה לא חקרת שם? אובג'קשן, אני אבוא לקושי 2 מטר עם מצ'טה ואני אגיד לו, בר קושי ענק, אני רוצה לחקור אותך על הפרת זכויות אדם. אין בעיה, אני כבר נוסע, יש לך כרטיס. אני מבקשת, סליחה, לא קושי, שחור. הני, אני מדרום אפריקה, אני ראיתי אותם, הם קושים. אז במה אנחנו יותר גרועים ממה שקורה בכל מקום אחר בעולם? אתם הרגתם 1,300 איש אישה, חתול ומחבל. ומה יכולנו לעשות? להרוג 500,000. סליחה? מה קרה? אמרתי לכם להרוג 70 מיליון כמו הסינים. אמרתי לכם להרוג 1.5 מיליון וייטנאמים כמו האמריקאים. בסך הכל אמרתי 500,000, כזה ביג דיל. סליחה? אבל זה המון אנשים. Exactly. תבינו, היום זה הפוך. איש אחד זה טבע. 1,000 זה פשע מלחמה, ו500,000 זה טרגדיה. ואז חייבים להבין את הצדדים, להביע צער, ואפשר לצאת לאכול המבורגר. ולמה זה ככה? בגלל הגודל של המסך טלוויזיה, איש אחד זה דרמה, אבל 500,000, מה אתה רואה? זה לא פשע, זה טטריס. זה נשמע הגיוני. אבל זה אכזרי. אכזרי? You see, בגלל זה אני שונא יהודים. אבל גם אתה יהודי. Oh my God.